אני הפעם נדבר בתור סבתא של תמיר אדר. הייתי 49 יום בתופת הזאת. אני מבקשת, מתחננת מכל מקבלי ההחלטות. תוציאו את הילדים, תוציאו את כולם. זה לא קל, לא למשפחות, לא להם ולא למשפחות, ולא לאף אחד. אני מבקשת, מתחננת, תחזירו אותם. ואני קוראת מפה, ואני חושבת שאני אולי אהיה פה לעוד הרבה אימהות וסבתאות שמבקשים את אותם בקשה. שחררו את הילדים עכשיו. עכשיו אני רוצה לראות אותם. לא כשאני אהיה בארון. עכשיו אני רוצה לראות. בבקשה, זה הזמן. תודה.